כידוע, לומדים קידושי אישה מקניית מערת המכפלה. כי ייקח איש אישה, ויקח את השדה. נתתי כסף השדה, כך ממני. קיחה קיחה משדה עפרון. מה קיחה משדה עפרון בכסף? אף קידושין בכסף. גזירה שווה, קיחה קיחה. מכאן למדים שהקשר בין עם ישראל לארץ ישראל הוא דומה לקשר בין איש לאשתו. וזה בעצם פסוק מפורש בישעיהו סמך ב' ה' כי יבעל בחור בתולה כן יבלוך בנייך. ומסוס חתן על כלה, יסיס עלייך אלוקי. בחור, הוא מתחתן עם בתולה, ואנחנו מתחתנים עם האחת. גם, לא זוכר מי אמר את זה, כנראה רבי צדוק הכהן מלובלין, הסוגיה של ארץ ישראל, אהבת ארץ ישראל וכולו, זה בסוף מסכת כתובות. וסיפור, באחד ניסיונות ההתנחלות, אלון מורה, היו 7-8 עליות, הגיע הרב לאו, והרב שלמה קרליבך. עצרו אותם במחסום, אמר הרב לאו, אני הולך שם לעשות חופה וקידושין. והוא החזן שלי. עברו. אמר הרב קרליבך לרב לאו, אבל זה לא נכון. אמר לו, זה כן נכון. הגיעו לשם, הקימו חופה, ועשו חופה וקידושין של עם ישראל וארץ ישראל. לא יודע בדיוק מה אמרו, מה... זוכר במעורפל. זה באופן כללי, גם משם למדים על סוגיית מה שנקרא ויתורים על ארץ ישראל, שזה לא שייך. אדם יש לו בית עם מסך החדרים, ויש 7 חדרים, יש שכן, כל הזמן משתלט על חדר אחד, צריך להוציא אותו. אומר הרב, אל תהיה צודק, תהיה חכם, תן לו חדר אחד, ושישב בשקט. עדיף שתשב בשישה חדשים, 6 חדרים בשקט, מאשר 7 חדרים, וכל הזמן הוא מטריד. אז עדיף לשבת על חלק מארץ ישראל בשקט, מאשר על כל. גם היום זה לא הכל. כל השטח עכשווי, וכל הזמן יש טרור וכולו. אל תהיה צודק, תהיה חכם. סברה מעניינת. סברה הפוכה. אחד יש לו שכן, כל הזמן הוא חוטף את אשתו. הוא צריך לבוא ולשחרר את אשתו. אמר לו חברות תשמע, עדיף אשתך 6 ימים, ויום אחד תיתן לו את אשתו, אשתך. יותר טוב מאשר 7 ימים וכל הזמן הוא מציק. ככה 6 ימים יש לך נטו,
ויום אחד אשתך. אומר לחברו, עוד מילה אחת, אני יורה עליך. אתה מטורף לגמרי? לגמרי מטורף. זה בזוג, זה לא ככה. זה לא מסחר. גם ארץ ישראל. זה בת זוג. זה לא מסחר. אם בא אויב ותופס את אשתו ולוקח אותה לבית הסוהר, מה יכול לעשות? כמו אברהם אבינו, חטפו לו את שרה אמנו, מה הוא יכול לעשות? אבל מרצוני? מסכמתי? טירוף. לא היה מקרה אחד בכל ההיסטוריה העולמית שמדינה אחת ויתרה על חלק מהשטח שלה כדי שיהיה לה שלום. רק פעם אחת היה. צ'כוסלובקיה. חבל הסודטים. הגרמנים אמרו, יש חבל, יש כבר חבל הסודטים. יש שם 700 אלף גרמנים. אנחנו רוצים את זה. ועידה בינלאומית, הגרמנים הארורים, האיטלקים שעזרו להם להיות ארורים, האנגלים הפחדנים, הצרפתים שעזרו להם לפחד, הצ'כוסלובקים לא הזמינו אותם, והחליטו להיכנע לדרישות של היטלר כדי לחסוך מלחמת עולם נוספת למלחמת עולם הראשונה שנהרגו 15 מיליון אנשים. אז ניתן לו חתיכה וישב בשקט. אמרו צ'כוסלובקים, אבל זה שלנו ואתם רוצים מלחמה עולמית ועדיות אשמים ו-15 מיליון הרוגים. אבל הגבולות שלנו כרגע הם מוגנים. אף אחד לא יכול לפרוץ. אם אנחנו חותכים חתיכה, זה חדיר. אמרו להם, טיפשים, הרי יש שלום. יש שלום, יש שלום. נתנו חבל הסודטים, אחרי כמה חודשים, היטלר חדר, כבש כל צ'כוסלובקיה, כמו סכין במרגרינה בקיץ. ראש ממשלת אנגליה הגיע לאנגליה, מהמטוס, מראה את ההסכם. I bring you peace, אמר צ'רצ'יל. You bring a piece of paper. תוצאה? 60 מיליון הרוגים. לא 15 מיליון. 60 מיליון. זה המקרה היחיד. לא זוכר. היה נמל בפולניה. שכחתי את השם. שגם שם היו הרבה גרמנים. הגרמנים אמרו, אנחנו רוצים את זה. אחד מבעלי המוסר חזר לישיבת נוברדוק, אני חושב. אמר, שמעתי שיעור מוסר מראש ממשלת פולניה. מה הוא אמר? הגרמנים טוענים שהם רוצים את המקום הזה. הם רוצים את ורשה. אם ניתן להם את המקום הזה, בסוף יגיעו לוורשה. אני לא נותן להם את המקום הזה. זה שיעור מוסר. היצרה אומר, נו יאללה, תעשה עבירה קטנה, מה יש? מה זה פה? בני ברק, יאללה, יאללה. לא, היצרה רוצה את הכל. אבל הוא מתחיל. וקצת. רק תרחש. והם לא נכנו. כמובן, אחר כך הגרמנים כבשו כל פולניה, אבל השיעור מוסר נשאר. אז אנחנו מבינים. זה כמו קשר. מניש לאשתו. עכשיו הקשר מניש לאשתו. יש פה זאת לשאול. על קניית מערת המכפלה. מה כל האריכות הזאת? הוא קנה קבר, אז הוא קנה קבר. נו.
מה נעזר לבנות קבר? אבל לא מספרים לנו כל מה שאברהם אבינו עשה כל החיים. כן, מערת המכפלה, וזה, 400 שקל כסף, כל מיני חטא. מה זה כל האריכות הזאת? אומר רבי אברהם בן עזרא, זה ראשית קניין הארץ. זה ראשית ההתנחלות בארץ. זה ראשית ההתיישבות בארץ. מזה זה התחיל. אבל התחיל באמת, התחיל באמת. מת, לא מת, כן. חיה אימנו. אלה חיי שרה. לא, אלה מות שרה. לא, חיה אימנו, היא לא מתה. היא חיה לנצח. צדיקים תמיד חיים. יש סיפור. ילד קטן, בן 11, ניגש למורה לפסנתר של בית הספר. מורה מעולה מן הקונסרבטוריום, בלה בלה בלה. את יכולה לתת לי שיעורים פרטיים של פסנתר בבית? אבל בבית הספר יש שיעורים. אני לא יכול לבוא. אז לא תקבל. בבקשה, בבקשה, בבקשה. התרנן, התרנן, התרנן. מה, היא תלך לאיזה צוציק בן 11, תאבד כל המוניטין. בכה, בכה. טוב, בא אל ביתו, לימד אותו. פעם, פעמים ושלוש. קטסטרופה, הוא לא, לא יודע נגיד. אחרי הרבה פעמים, הוא הפסיק לזמין אותו. מה אכפת לה, או שהוא בא לבית שלה, הוא לא בא. מורה שפתחה. סוף השנה, קונצרט. בחירי התלמידים, במוזיקה, בית הספר, קונצרט לפני כל ההורים. פנה למורה, אמר, גם אני רוצה לנגן. אתה תנגן, אני רוצה לנגן. אבל אתה לא יודע לנגן. אני רוצה לנגן. נדנד, נדנד. אמרה, טוב, כשהקונצרט ייגמר, תיגש, תנגן. לא חייב, בסדר. בסוף הקונצרט, ניגש וניגן. מוצרט התנגן מתוכו. כל ההורים קמו ומחאו לו כפיים. אמרה המורה, מה זה? מאיפה לך כל זה? אגיד לך. אמא היא חד-הורית, אני יתום. רק אני ואמא. לכן לא יכולתי לבוא לשיעורים. אמרתי, אני אלמד לנגן. בשבילה, לשמח אותה. כי היא חולה. זה ישמח אותה. ניתן לה כוח. בשביל זה רציתי ללמוד לנגן. הבעיה, היא הייתה חירשת. אמרתי, יום אחד, היא לא תהיה חירשת. ואז אני אנגן לה. ושלשום היא מתה. אמרתי, עכשיו, לראשונה, היא תשמע אותי. עכשיו היא שומעת. לכן באתי לנגן. שמעתם סיפור. לא יודע אם זה קרה או זה לא קרה, לא משנה. בסדר, חיי שרה. היא חיה. היא שומעת. אבל מה כל העניין הזה? צריך לכבוש את כל מלוא רוחב הארץ. לא לכבוש אחוזת קבר אחד. זה לא מספיק. מה נעשה עם זה? נתפלל במערת המכפלה בפרשת חיי שרה. אוקיי, אוקיי. אבל זה לא, זה צריך מדינה. צריך מלכות. צריך בית מקדש. וזה מערת המכפלה. זה טוב לחצי מתנחל. מה נגע זה מערת המכפלה? זה הקושיה. נכון, רבי אברהם בן עזרא אומר, זה התחלה. בסדר, התחלה, התחלה, אבל... אבל... שוב. כמו שנישואים, מתחלקים לשני חלקים. גם הקשר עם ארץ ישראל מתחלק לשני חלקים. אירוסין
ונישואין. לא מה שנקרא יום ירוזין, שזה בעצם שידוחים, אלא קידושין ונישואין. חופה וקידושין. הרי את מקודשת לי וטבעת זה. זה קידושין. ויש אחר כך נישואין. לוקח אותה לביתו. פעם היו, הייתה שעה, שנה. הרי את מקודשת לי, ברוך השם. עכשיו הוא עובד, מרוויח, חוסך כסף, בשביל החתונה, בשביל הבית, בשביל... אחר כך ראו זה לא טוב, כי במשך השנה יש נפילות, מצמידים בחופה. יש עדות שבמשך הדורות עדיין עשו שניים. ספרדים. אבל אנחנו עושים אחד. קודם עושים קידושין. שותים יין. אחר כך נישואין. שבע ברכות, עוד פעם שותים יין. כדי שיפסק, קוראים את הכתובה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם. קוראים את הכתובה לא כדי לדעת מה כתוב בפנים וכולו, אלא שיפסק. אמנם שבע ברכות הוא לא לוקח אותה לתוך ביתו. קצת. יש אומרים שהוא לוקח אותה לחדר ייחוד. יש אומרים, החופה זה כמו בית. יש אומרים, הטלית ששמים על הראש, אצל ספרדים, אצל היקים זה בית. יש אומרים לו, בית זה בית זה בית. עד אז לא, לא. זה לא משנה. זה החלק השני. אירוסין. זה החלק הפנימי, הנפשי, הנשמתי. נישואין. זה החלק המעשי. גרים באותו בית, עובדים, מבשלים, יש ילדים, פרנסה. זה הצד המעשי, הפרקטי. אירוסין זה הצד הפנימי, הנפשי, הקשר העמוק. כמובן, האירוסין צריכים לבוא לידי ביטוי בניסוי. אבל לא יכולים להיות ניסויים אם אין אירוסין. ניסויים לאירוסין זה סתם הסכם פרקטי. שותפים לדירה, מבשלים, לא יודע מה. זה לא קשר פנימי. אנחנו אומרים בתפילה בבוקר, והרסתי כל העולם. ורסר בצלג ומזרות חמים, ורסר לממונה, ובאו לא תהי את השם. קשר אירוסין עם ריבונה שלו. ולכן, הבעל נערה מורסה, סקילה. הבעל נשואה, חנק. סקילה זה יותר חמור מחנק. לאין ארוך. ארום המידות בידים. חנק. קושרים אותו כיסא, קושרים פה חבל, עושים נחנק על המקום. יש פה נקודות לחיצה. לוחצים פה, לא מגיע אדם למוח, מתעלף על המקום. מי שלמד ג'ודו יודע את זה. תופסים אדם בצוואר, ככה, ועושים שתי נקודות, מתעלף על המקום. בואו נעשה ניסוי. אבל סקילה, מפילים אותו שתי קומות, הוא מת, הוא מת, הוא לא מת, זורקים אבנים, אוי ובוי, אוי ובוי. אבל ניסוי זה יותר מירוסים. מעשית יותר מירוסים.
פנימית, נשמתית. אירוסין, זה יותר. זה הקשר הנפש. התשוקה. אבל כמובן לא מספיק אירוסין. צריך שזה יבוא לידי ביטוי. אבל לא מספיק ניסוי. האירוסין זה בכוח. הניסויים זה בפועל. גם לימוד תורה. הילולה דרשב"י. למה אתה עושה הילולה דרשב"י? כי הוא מת. אבל כשחכם מת, צמים. אפילו משה רבינו מת, זין באדר, יש צמים. בגמרא נדרים. כיום שמת אביו ואימו ורבו, צמים. מה שהיום לא צמים, בגלל שירדה חודשה לעולם. אז חסידים עושים מזה סעודת מצווה, לא לצום, טוב, טוב. אבל לעשות הילולה? ההילולה זה לא בגלל זה. אלא שבאותו יום הוא גילה סודות שלא גילה כל חייו. קודם סודות קטנים, ידרה זוטה, כך סודות גדולים, ידרה רבה. ועל זה אנחנו שמחים. הילולה זה חתונה. כלומר, רבי שמעון בר יוחאי, כל חייו, לימד תורה, בבחינת אירוסין. ובאותו יום, הוא לימד תורה, בבחינת נישואין. על זה החגיגה. על הגילוי הזה. אדם לומד הישיבה, כי הוא אוהב ללמוד תורה. יש לו תשוקה, יש לו רצון. בלי זה הוא לא ילמד. אז זה לא מספיק, התשוקה והרצון. עכשיו, שב ותלמד. והוא עושה את זה, בגלל שיש לו תשוקה. אחרת הוא לא ילמד. הבכוח, הוא היסוד. אותו דבר, ארץ ישראל. עכשיו, ברוך השם, יש מדינה, יש ממשלה, זמנית, יש צבא, יש כלכלה, יש תורה, יש הכל. אבל כל זה בזכות מילה אחת. תשוקה. התעוררה תשוקת ארץ ישראל. כיבור בשוט יושבות מולכו, יורד יעשה מרבב של רבי יושב יקוטנה. עכשיו שנתעוררה תשוקת ארץ ישראל. אצל צדיקים ובינונים ופחותים, קרוב לוודאי שמתנוצץ אור הישוע הגאולה. למה קודם לא הייתה תשוקה? ועכשיו כן הייתה תשוקה, סודות של נשמות, לא הייתה תשוקה. תשוקה זה שפה של תורה. איך קוראים תשוקה לארץ ישראל בשפה היסטורית? התנועה הציונית. תנועה ציונית, תנועה, זה דבר שסוחב, שמתגדל, שמתעצם, ועוד אחד, ועוד אחד. אדם שחושב רעיון גדול, זה לא תנועה. אני זוכר, הייתי בהספד, כשנפטר הרב ציודה, ההספד היה את מרכז הרב, דיבר הרב גורן, הוא אמר ישיבת מרכז הרב, זה לא רק ישיבה, זה תנועה. נכון. לומדים את הדברים האלה, זה מתפזשת בכל הארץ, ואוהבים את זה, וכן הלאה וכן הלאה. זה תנועה, זה זז, מתקדם, יש לו כוח עצמי לזוז, לזוז. לא כל רעיון יפה, קדוש הוא תנועה. כל שיבת ציון, בניין הארץ, זה מהתשוקה שהתעוררה. זה אירוסין. ומה עשו פה מהתשוקה הזאת?
דברים דלים. כמה יהודים עלו, קנו כמה שדות, הכל בעניות, הכל במסכנות. אבל תשוקה. מסירות נפש. התאהבו בארץ ישראל. הקריבו את הכסף, את הרכוש, את המעמד, את הכל, ועלו ובנו. ועד היום הזה. בתוך התשוקה הזאת, לאט לאט זה גדל. התשוקה הזאת. היא עדיין קיימת היום? נו, בוודאי. איך אתה יודע? יש פה 7 מיליון. למה לא נוסעים לאמריקה? כמה יש יהודים יורדים בניו יורק? מיליון. מה הבעיה לרדת לניו יורק? לא, הוא אוהב פה. הוא נשאר פה. בקיצור, התשוקה, האירוסין, מעשים דלים, אבל מלאי אהבה. זה קניית מערת המכפלה. למה אברהם אבינו לא קנה קודם? לא יודע. לא רצו לתת לו. לא רצו למכור. ופה מסע ומתן ארוך ומפרך. שלא ניכנס לפרטים, שבדי היה קשה לו. כי מתה שרה אמנו. אדם מתה אשתו, הוא משתגע. יש קושיה. בגמרא שואלים, האם אפשר להספיד אישה? אומרת הגמרא, כן, רפרם הספיד את אחותו. קושיה. מה מחפש לחם למרחוק? אברהם אבינו לספוד לשרה. תשובה, הוא לא הספיד את שרה, הוא הספיד את עצמו. זה נכון, יצחק אבינו ניצל, אבל הוא הגיע, ובגלל כל זה שרה מתה. ובכל זאת הוא מתגבר. ועושה מסע ומתן על הארץ. כל זה מבואר אצל הרב קוק בשמות ראייה, ספר ידוע על הפרשה. זה האירוסין, מערת המכפלה. אמנם היא מתה, לא מתה, כן, לא משנה. עוד יותר, אם היא מתה. דווקא בחברון. במדבר י"ג כ"ב, חברון 7 שיינים נבנתה לפני צוען מצרים. מה אכפת לי צוען מצרים? אלא, אומר רש"י, צוען מצרים זה המקום הכי עשיר בעולם. וחברון זה מקום טרשים. ובכל זאת, חברון היא שווה פי שבע יותר טובה מצוען מצרים. טרשים. בגמרא הכתובות בסוף, רב אחד היה מנשק כיפי דעכו. רש"י, אלמוגים. למה אלמוגים? אדמה, אפשר לומר, הוא מנשק, כי זה מביא תבואה. אלמוגים זה לא מביא כלום. אבל זה עצם התשוקה. הוא מאוהב באלמוגים. אבל אלמוגים, זה אפילו לא קשר. זה ארץ ישראל.
אלמוגים. חברון, תרשים. מתוך התשוקה, אז בא אחר כך המעשה. בבא קמא. לא. בבא בתרא. קום יתהלך בארץ. בשביל מה קום יתהלך בארץ? מחלוקת רבי אליעזר החכמים. רבי אליעזר אומר, קניין. קניין הליכה. יש הרבה קניין. יש קניין סודר, ויש קניין הגבהה, ויש קניין משיכה, יש קניין הליכה. הלך בא לאורכה ולרוחבה, קנה. הרי הוא קנה על ידי ההליכה הזאת. ככה הם אומרים, לא, לא. אלא כדי שתהיה ארץ ישראל נוחה לכבש לפני בניו. שקל לכבוש. איך זה קל לכבוש? כי אברהם אבינו התהלך. הוא התהלך כי הוא התאהב. לכן, לנו זה קל לכבוש. לכבוש זה בפועל. זה קניין. זה מעשי. זה נישואין. הוא אירוסין. גם יעקב אבינו. הארץ אשר אתה שוכב עליה, לך אתננה. זה הכל. זה קצת קטן. זה הכל. הארץ אשר אתה עליה. תשובה. הסבירו, לא זוכר מי. אתה שוכב עליה במובן. שוכב על הגדר. אתה שוכב עליה, אתה מוכן לשכב עליה. ככה אתננה. זה אותו דבר, התשוקה. לא מיטה, לא מזרון, לא... ישר על האדמה. עכשיו, הבנו היטב. יש אירוסין, הקשר הנפשי, הפנימי, ויש נישואין, מעשי. כמו בנישואין. כמובן, הנישואין המעשיים, יש קשיים בין בני הזוג. פרנסה, חינוך ילדים, זה לא קל. אז, הנישואין נשרקים. אז, צריך להקים אותם לתחייה. על ידי שמטבילים אותם בירוסים. לזכור, פעם ביום את הירוסים. אפשר שומר מסך תחת החופה. אפשר, אמר רב צודה, כשאומרים, ורסתיך, ירסתיך, ירסתיך. ירסתיך, עם ישראל, ארץ ישראל, גם. מין שלישת. נכון. אהבת ארץ ישראל היא טהורה, היא נקייה, כמו ירוסין. כך כך, יש קשיים. בסדר, יש קשיים. כן. איך עושים את ה... איך מקימים את הירוסין גם בארץ ישראל? הרב אמר שכדי לשמר את הנישואים בזוגיות, מקימים אותם על ידי ירוסין. כן. זוכרים את הירוסין. מעוררים אהבת קדם. כמו שאדם זוכר את האירוסין עם אשתו, הוא זוכר את האירוסין שלו עם ארץ ישראל.
שלו, של הוריו, של הדורות, של אברהם, יצחק, יעקב, חלוצים, דורות, הוא זוכר. אז הוא מתאהב, הוא מחדש. כמו שיש חידוש צמיחה, יש חידוש כזה. עכשיו, כמובן זה לא מתחיל מן הירוסים. זה מתחיל מריבונו של עולם שנתן להם את הארץ הזאת לנצח. זה שלנו. על פי זה יש חידוש. שנמצא במאמר של הרב קוק, נאום על יישוב ארץ ישראל, מאמרי אריה 252. זה נאום על הקניין קרקע, קקל. הוא אומר שיש קניין כיבוש. עם כובש אדמה, על פי הלכה זה שלו. האמריקאים כבשו את האינדיאנים. כן, יפה, לא יפה, מוסרי, לא מוסרי. זה שלהם. יש קניין כסף, יש קניין חזקה, יש כל מיני קניינים, ויש קניין כיבוש. אז לכאורה. הגויים כבשו לנו את ארץ ישראל. זה שלהם. מה נפקא מינה? קניין אגב קרקע. יש כזה קניין. אני רוצה לקנות לך משהו. איך אני אעשה קניין? הוא לא פה, הוא שם, הוא רחוק. אני מקנה לך חתיכה מהקרקע שלי, ואני מקנה לך את זה אגב קרקע. מחלוקים אם צריך שיהיה מונח על הקרקע, לא מונח, צבורים, לא צבורים, לא צריך צבורים. וכל אחד, יש לו ארבע אמות בארץ ישראל. זה חידוש, כי הוא לא יודע איפה ארבע אמות שלו. גם זה חידוש. לא צריך שיהיו צבורים, וגם לא צריך לדעת איפה ארבע אמות שלי. אבל יש לי ארבע אמות. איך יש לך ארבע אמות? הרי הארץ הזאת היא כבושה. כותב רב נחשון גאון, זה לא הרב נחשון קנדל, גם הוא רב נחשון גאון, אבל היה אחד שקדם לו. לא יודע מי קדם למי, אבל הוא אומר שזה נכון, שכיבוש זה קניין, אבל לא ארץ ישראל. כיבוש זה במקום קניין. אבל ארץ ישראל לא שייך קניין. אי אפשר למכור. והארץ לא תימכר לצמיתות. גם אם אתה מוכר אותה ליהודי, חוזרת בשנת היובל. היא לא ניתנת להעברה. מה שאפשר למכור, אפשר לידי כיבוש. כיבוש חוסך כסף. אבל אי אפשר למכור. אי אפשר להביא. בטל ומבוטל. כי זה מתנה מהקדוש ברוך הוא. כל הארצות זה לא מתנה. שיסתדרו. פה השם נתן. זה הירוסים. הקשר הנפשי, הפנימי, זה ריבונו שלו. הוא אומר לכן מן הדין, אומר הרב קוק. לא צריך לקנות את האדמות בכסף של הקקל. זה לא שלהם. אפשר לקחת ושלום. זה שלהם, זה לא שלהם. הם כבשו, מה אכפת לי שהם כבשו? זה לא נותן להם. אבל אומר הרב קוק, טוב נו. תן לו כסף שבלבל במוח. לפני משורת הדין. תן לו כסף על קבר שכם
שלא יבלבל במוח, תן לו כבש, כסף על הר הבית. שלוש מקומות קנו בכסף שהגויים לא יגידו שזה שלנו. ואומרים זה שלהם. אבל אנחנו עשינו מה שיכולנו. מן הדין לא צריך. כמו שאמר אברהם אבינו, רש"י מביא, גר ותושב אנוכי עמכם. אם אתם רוצים אני גר, אם אתם לא רוצים אני תושב. אני גר, אני בא ממקום אחר, אני מסכן. בבקשה, תעשו לי טובה, תמכרו לי, אני גר. אבל אם אתם רוצים, אני תושב. אני לוקח בכוח. אני מביא ג'יפ טולר, מרסק לכם את הפרצוף ולוקח. ראו, עוזרתם. לא, בוודאי שנמכור לך. אני אשלם 400 שקל כסף. אומר עפרון, נו, באמת, לא צריך לשלם. 400 כסף. שקל כסף, ביני ובינך, מה זה, רש"י, בין ידידים. ידידים? ממתי הם ידידים? כיוון שאברהם אבינו יש לו ג'יפ טולר, הם ידידים. ובסוף הוא לקח את 400 שקל כסף. הגאון מווילנה עושה חשבון. 400 שקל כסף, חלקי 60 ריבו, פרוטה. לכל עם ישראל יש פרוטה שם. חפץ חיים, הוא רצה לחדש את הישיבה וכולו. הלך, ואסף מבעלי בתים, פה 100, פה 50, בא איש עשיר, אמר, אין לי ילדים, אני זקן, אני עשיר מופלא. כמה זה עולה? 100,000, קח 100,000. לא? למה לא? אני רוצה שיהיה של כולם. תהיה להם חלק. תודה רבה, באמת, יפה, באמת, לא תודה. מובא בכל אליהו, שהגאון מווילנה. תעשו את החשבון. 400 שקל כסף, חלקי 60 ריבו פרוטה. כולנו שותפים. וזה מטריד מריבונו של עולם, שנתן לנו את הארץ הזאת. לכן אנחנו מאורסים בה. על פי רוב אדם מתאהב בארץ, כי הוא גר שם. יש לו כלכלה, יש לו ביטחון, יש לו צבא, יש לו, יש לו. אבל אנחנו התאהבנו. והתהלכו מגוי לגוי, מהמחה מאחר, וכמעט וגרים בה. בקושי גרנו פה והתאהבנו בארץ הזאת. כי ניתנה מריבונו של עולם. זה מה שאומר רבי צדוק הכהן מלובלין. כנסת ישראל נשואה עם הקדוש ברוך הוא. נשואה, שייתן כתובה. כתובה, ארץ ישראל. זה הכתובה. אז אנחנו מבינים היטב את שני החלקים. הצד הפנימי, האירוסין, המוחלט, האלוקי, האירוסין. אחר כך, הצד המעשי, הפרקטי, לכבוש את כל הארץ, לבנות בית המקדש. בית המקדש בבוקר? זה בוקר? תסתכל בשעון. האם העיר, איך אמרו? בחברון. העיר המזרח עד שבחברון. מה זה קשור? הכל מתחיל משם. בית
מקדש, זה כבר קדושה בפועל, עצומה. אבל זה מתחיל שם. בכוח. צריך להבין את המילה בכוח. מבינים בכוח, בפועל. בפועל זה אמיתי, בכוח זה שום דבר. יש לך 100,000 שקל? כן, בכוח. מה זה? סתם מילים. זה לא בכוח. בכוח הכוונה, יש בו הנתונים להגיע לזה. אתה יודע לנגן מוצרט בכוח. כי התחלתי לנגן, ויש לי כישרון לנגינה, ואני מתאמץ, זה ידע לנגן. הבכוח הוא מציאות. הוא לא סתם מזה תקווה רפויה מרחפת באוויר. הבכוח הוא יוצר יותר מהבפועל. כי הבפועל הוא גילוי של הבכוח. אם לא היה בכוח, היה בפועל. כל התורה שלומדים, זה בגלל הסגולה הישראלית, שהיא התורה בכוח. אז יכול להיות תורה בפועל. אבל מי שאין לו תורה בכוח, בסגולת נשמתו, לא יהיה קורא לתורה בפועל. כמו הבדיחה שסיפרתי על הגוי שרצה ללמוד גמרא, אז הרב הסביר לו על שניים שנפלו בערובה, זוכרים? זה לא שייך לו. אין לו תורת סימן משה מורשת קהילת יעקב. אז הוא לא. גם לא יהיה לו בפועל. אם יש לך כישרון למוזיקה ותתאמץ, תוכל לנגן. אם לא תתאמץ, הפסדת, בזבזת את הנתון האלוקי בכוח. אבל אם אין לך כישרון לנגן, לא תצליח לנגן. כל פעם שננגן, השכנים יסגרו את החלונות. כי הם רוצים לשמור על הבריאות הנפשית. אז הכל מתחיל מהגנוז. הגנוז זה הקשר שלנו עם ארץ ישראל. שקדם לאברהם אבינו. שזה מבריאת העולם. ואברהם אבינו הוא מרגיש את זה. ולכן הוא בא לארץ הזאת. הוא מתהלך בארץ, והוא קונה מערת המכפלה. חז"ל אומרים, מסכת בבא בתרא ט"ז, איוב בא להתיישב, אמר הקדוש ברוך הוא, ראית את אברהם אבינו? הבטחתי לו את כל הארץ. רצה מקום לקבור את שרה, הוא לא מצא, היה צריך לקנות. בכסף רב. רואה? מי זה אברהם אבינו? היה מוכן בכסף רב. חיפש. ולא ירר אחר מידותיי ומראה. איפה ההבטחה האלוקית? כל עניין ארץ ישראל. מסירות נפש. מסירות נפש עלייה. מסירות נפש בעניין הארץ. עד היום, עלייה עד היום, עניין הארץ עד היום, צבא עד היום, מדינה, מסירות נפש, צבא, מסירות נפש. מאוהבים בארץ הזאת. אל תשאל אדם אתה מאוהב בארץ ישראל, הוא יענה לך בצורה צינית. אבל הוא מאוהב. שיפר הרב, שחר תשמע. זכרונו לברכה. קצין. מה? הוא אפילו פעם מילה את פה, נדרש שוכח שמו. לא, לא רב ראשי לצהל, קצין. אמר לנהג, סע. בשביל מה? מה בשביל מה? צריך להיות שם. בשביל להיות שם. זה משימה שלנו. משימה, משימה.
מה אכפת לי מהצבא הזה? מה אתה מדבר? אני מדבר מה שאתה שומע. סע! למחרת, עבדי מופגז. אומר הנה, על החיים ועל המוות, בשביל המולדת, יאו! טס באמצע הפגזות. אומר לו, אבל אתמול אמרת, מה אכפת לי מדינה הצבא הזה? עכשיו זה על אמת. דיבורים, דיבורים, צינים. עכשיו זה על אמת. כן. הקניין של אברהם אבינו זה אירוסים. זה אירוסים. כי אמרנו, מה זה קניין, אדמה אחת, וזה. עם זה אפשר להקים כל מדינת ישראל על קבר אחד. זה אירוסין, זה התשוקה, זה ההתחלה, זה המסירות. מכוח זה, אחר כך כבשנו את כל הארץ במלכות ומקדש. ירושלים זה לא אירוסין, זה נישואין. ירושלים זה בית המקדש. אף על פי שבספר הזוהר כתוב שירושלים וחברון הם מחוברים תת-קרקעית בזרמי נשמה. לא שומעים. צריך לקדש אישה בשווה פרוטה. עכשיו כולנו קידשנו את מערת המכפלה בשווה פרוטה. מה? כן, שווה פרוטה. אומנם אישה היא לא יכולה להתקדש עם כמה אנשים. בסדר. זה אפשר. מקודשת לכלל ישראל. לכלל ישראל ולכל אחד מישראל. כי השאלה אם שני אנשים יכולים לקדש אישה בפרוטה אחת שניהם יחד. קידושי. חצייך מקודשת לי בחצי פרוטה. יש לו זמן פנוי, הבן אדם הזה. אפשר דבר כזה? חצייך מקודשת לי. לא, אין דבר כזה חצי מקודש. יש לך עדיין, קדש חצי, קדש הכל. טוב, הבנו. עד כאן. זה היה רב בני אייזנר, הקצין.